אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים להיטמן 2. היום אנחנו הולכים לעשות את המשימה השלישית שלנו, שקוראים לה The Free-Headed Serpent. אז בואו נקפוץ ישר לתוך המשימה ונראה מה אנחנו צריכים לעשות. טוב, אז כפי שאני רואה, למשימה הזאת יש בעצם שלוש מטרות: ריקו דלגדו, ג'ורג' פרנקו ואנדריה מרטינז. אז מה שאני הולך לעשות למשימה הזאת ספציפית, אני הולך לעשות שלוש סרטונים על המשימה הזאת, ובכל סרטון אני אראה לכם בן אדם אחר שאני בעצם מתנקש בו. עכשיו בואו נגיע רגע לצ'לנג'ים, נראה מה יש לנו כאן לעשות. יש לנו 13 סוגים של אססינשנס, שזה בעצם 13 הריגות שונות שאני יכול לעשות. איך שאני אתחיל את המשחק, אני אראה פחות או יותר עם מי אנחנו נתחיל, ואז אני אבחר את הצ'לנג' שאני רוצה לקחת. עכשיו זה מישן סטוריז, בטח אני אוכל לבחור איזה משהו. Undying Love, Hallowed Ground. אוקיי, אז בואו ניכנס לכאן, אנחנו נעשה פליי. לפני שאני אעשה פליי, אני רוצה להגיד לכם ש... אני הולך לעשות את המשימה הזאת על פרופשיונל. מישהו בתגובות אמר לי ושאל אותי אם אני יכול לעשות פרופשיונל במקום את הקאז'ואל, שזה הכי פשוט שיש. ואני חושב שאני יחסית מוכן לעשות משימה על פרופשיונל. זה קצת יהיה יותר מאתגר, אני מאמין שאני מוכן לזה. אז זהו חברים, אז בואו נקפוץ למשימה ונתחיל את הפרק, ונתחיל להרוג את הבן אדם הראשון שלנו. Welcome to Columbia 47. The remote village of Santa Fortuna awaits you deep inside the Colombian rainforest. An iron-fisted Delgado cartel rules over the village and its surroundings. Security around Santa Fortuna and the closed-off cartel compound is extremely tight. Armed sicarios patrol the streets of the village, ready to enforce harsh punishments to those who do not comply. Rumors persist of hidden transportation cave systems connecting the village, the cartel compound, and the hidden coca fields beyond. It is a rare occurrence to have all three cartel leaders present in the village at the same time. Expect that all targets are protected by scrupulous killers armed with automatic weapons. Rico Delgado inhabits his fortified mansion on the outskirts of the village, while Andrea Martinez can be found in her village office or around Santa Fortuna itself. And Jorge Franco is engaged in development of a new drug in his field laboratory. Happy hunting, 47. אוקיי חברים, אנחנו נתחיל קודם כל בלראות את המפה שלנו, לראות פחות או יותר איפה אנחנו נמצאים. זה נראה שהאזור הזה יחסית גדול, יחסית גדול משאר המשימות הקודמות שעשינו. אני מנסה לראות איפה אני נמצא. אני לא רואה את הסימון שלנו, אנחנו אולי בקומה אחרת. כן, הנה, אנחנו ב-level מינוס אחד. Oh Jesus. אני רואה שב... אזור הזה אין לנו אף אחד. בלבל 0 יש לנו את ג'ורג' פרנקו. בלבל 1 יש לנו את ריקו דלגדו. וזהו, זאת אומרת בלבל 1 יש לנו שתי מטרות, בלבל 0 יש לנו רק אחד. אז יכול להיות שאולי אנחנו נתחיל עם ג'ורג' פרנקו? נראה לי כזה מקום שיחסית אפשר כאילו קל להגיע אליו. עכשיו בואו נראה את ה-Story Missions שלנו. אם אני אכנס לכאן. הקטע שזה לא אומר לי, אם אני אעשה follow, אני לא יודע בדיוק, זה לא יגיד לי פחות או יותר את מי אני אמור להרוג. למשל במשימה הזאת אני לא יודע את מי אני אמור להרוג. Deadly Art, Half Bake, זה נראה לי את הברון הסמים הזה אנחנו יכולים להרוג במשימה הזאת.
זה אין לי מושג, זה גם אני לא יודע. וזאת היא הבחורה הזאת. אוקיי, בוא נעשה דבר כזה. בוא נתחיל עם ה-Story Missions. אני אבחר איזה משהו, ואנחנו נעקוב אחרי זה, כי פשוט אני לא רוצה סתם לרוץ, ואני לא יודע מה אני עושה. Deadly Art. זה דווקא נראה לי נחמד. זה כאילו אומנות רצחנית. בוא נעשה פולו. מה, אני רוצה להגיע לשם, אוקיי. איזה מזל שעשיתי את זה. כי אם הייתי נכנס לבפנים, אז תכלס זה היה סוג של יוסלס כזה. כי תכלס אני אמור להיות מחופש למשהו לפני שאני נכנס למתחם, לדעתי. מה זה, זה בר או משהו? הנה זה הבחורה הזאת שאנחנו יכולים לרצוח אותה גם. אוקיי. מישן סטורי ריבילינג. So, P-Power, celebrity tattooist of tattoo torment fame, has come to Santa Fortuna, presumably to work his magic on Rico Delgado, a known ink enthusiast. Sounds like an invitation to the Mansion 47. Are you feeling expressive? Okay. Oh, could be. Lucky guy. Locate the bar. Wish I could afford one of these. אז כפי שאני הבנתי חברים, המטרה הראשונה שלנו זה הולך להיות ריקו דלגדו, אני חושב. זה ה... זה הבחור שכזה. אותו אנחנו עכשיו הולכים לרצוח. עכשיו, מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו צריכים להגיע לתוך בר. כנראה למצוא שם את הבחור הזה שעושה את הקעקועים. That is Andrea Martinez, the Delgado cartel PR officer and public face. לא, ניסיתי ללכת לאט, שלא עשו לי בעיות, כי אני יודע שיש פה מצלמות, אני לא רואה אותן עכשיו. זה כנראה בתוך המתחם עצמו ולא בחוץ. אבל בכל מקרה, אני לא רוצה להסתכן, כי זה רמה קצת יותר קשה. אז אני לא יודע בדיוק מה הלוז כאן. That is P-Power. Real name, Paul Powers. Celebrity tattoo artist and reality TV star. No. טוב, כנראה. אני חושב שאני צריך להרוג אותו. עכשיו, אנחנו, מה זה? קוין. בואו ניקח מטבעות. לקחתי להם את כל המטבעות. אוקיי. He's going to kill me. You have to help me here. Call me. ASAP. אני רוצה לראות איך אני יכול להרוג אותו. יש פה יותר מדי אנשים. למזלי, אני לא רואה פה מצלמות. זה טוב. מה זה למעלה שם? מקווה שזה לא מצלמה. עכשיו, יש לי 6 מטבעות. מה שאני יכול לנסות לעשות, אני יכול לזרוק את המטבע לאיפשהו בצד, למשל פה, מאחורה. ואולי הבחור שכזה ישמע את זה ואני יחנוק אותו? כי אתם רואים שבאזור הזה אין פה אנשים? עכשיו, יש לי גם שם פח אשפה, שזה ממש איזי. טוב, בואו ננסה את זה. הפעם אני אזרוק את זה לכאן. יופי, אף אחד לא רואה. דיסגאסט, בוא נעשה T. ועכשיו אני אקח את הגופה שלו, אני אשים את זה בפח אשפה. ואף אחד לא אמור לראות שום דבר. יופי. החלק הראשון הצליח.
עכשיו, הדבר השני שאני אמור לעשות, זה אני צריך להגיע למתחם של הריקו דלגדו הזה. עכשיו, איך אני עושה את זה? מה יש לנו שמה? אוקיי, לא משנה, זה לא מעניין אותי כרגע. מעניין אם יש לי דרך להגיע מכאן? Did you see the poster? Rico Delgado coming down to us dirty villages. אני אנסה לא... אה לא, אני בעצם לא יכול. חכו רגע. ננסה למצוא דרך אחרת אולי? הנה, הנה, מצאתי חברים, סבבה? עכשיו אנחנו ניכנס לבפנים. רגע, אין עליי שום נשקים, נכון? או שיט חברים, יש לנו הרבה מאוד דברים עלינו. אוקיי, אני צריך למצוא פח אשפה, דבר ראשון. ואני צריך להיפטר מכל הדברים שלי לפני שאני נכנס לבפנים. איזה מזל שבדקתי, אחרת הם היו בודקים עליי ורואים שיש לי נשק. ואני רואה פה מצלמה. הנה, יש לנו כאן פח אשפה, נכון? Cancel item. אוקיי, אנחנו נצטרך לשים את זה בתוך הפח. אני לא יודע אם את זה אני יכול לזרוק. אוקיי, זה אני יכול לקחת בחזרה, סבבה, זה לא מעניין. יש לנו רק את הפייבר ווייר הזה. שאני לא יודע אם הם יעשו לי בעיות אם אני אכנס איתו לתוך המתחם. העיקר כאילו שאין לי נשקים, זה מה שאני אומר. מקווה שיהיה בסדר. בואו ניכנס. נעשה ג'י. פאפאוור גאי. אוקיי, follow the guard. Man, if you want a pass, I need to look through your pockets. There is no two ways about it. יאללה, קדימה. You're entering the lion's den, 47. Tread carefully. Well, you know, practically everyone here is dangerous. Not least Rico Delgado himself. We're all right, Mr. Power. Keep moving, keep moving. Follow me to the house. אוקיי. Mrs. Delgado wanted to meet you. הוא לא לקח לנו שום דבר? כאילו את החונק הזה שיש עליי? My sister got a tattoo once. It was supposed to be a tribute to her son, but the guy fucked it up. Baby Gustavo ended up looking like a dead chupacabra. איזה אחוזה גדולה יש, oh my god. He went down to the guy's house. Shot him dead. Which was kind of dumb, because he was the only tattoo artist around for 100 miles. Can't say that ever happened to me. You bet. You have been recorded. Oh shit. Wife to Rico Delgado for the past 11 years. Power. It's such an honor to meet you. I just love your show. That episode where you tattooed the heart on the arm of the dead time policeman while they're administrating CPR. It's the most beautiful thing I've ever seen. A great moment. I cherish the memory to this day. Oh, see. So, Rico has this tattoo on his neck and he insists it's supposed to be based on a photo of me. I'm not a fool, Mr. Powers. My nose never looked like that, not even before the operation. And sure, I've had a few tics done here and there, but nothing as drastic as that. I want you to make it look like me, not some young skank. Young skank. Ah, chico. Let me just grab a quick selfie with you, all right? Ma? Sure, why not? אני אמור לעשות סלפי? What the fuck? Just look this way. What the fuck, חברים? Okay, see. Wow, we look so good together. This is great. אתה יכול להפסיק לדבר, אני רוצה להרוג את בעלך או מי שזה לא יהיה. עכשיו, מסתבר שיש כמה אנשים שאמורים לזהות אותי. אתם רואים את האלה שם?
יש להם כזה נקודה לראש, זאת אומרת אם אני אתקרב אליהם אז הם יזהו אותי. Oh, the fuck? נסגר לי בפרצוף. So far so good, 47. Now to leave your mark on Mr. Delgado. You don't exactly look like you do on TV, do you? There's something different about you. Carino, don't insult our guest. He's obviously not been sitting in a stylish chair for days, but this is P-Power. Who else would it be? Well, what about those cheekbones? The guy on TV didn't have cheekbones like that. Hey, Rico, enough. You know they fix all that in post-production. Just let the man work. Okay, fine. Whatever you say. השאלה כאילו איך אני אמור להרוג אותו כשיש פה את אשתו ואת השומר הזה שם? אוקיי, I'm ready. Let's get this thing fixed. Stop doing that. I'm just grabbing a few shots for the socials. Start the two. It's very distracting, kitty cat. Please stop now. I'm sorry that my social life is ruining your concentration. Whoa, hey, Rico, don't worry. I've got this under control. Hey, the do guy. I'm watching you. Tattoo guy. You hear me? Calm down, all right? Everything's okay here. מה אתה מוציא את הנשק? לא עשיתי כלום. Hey, I need you to stand down. Stop waving that thing around. No. I'm not willing to take any risks here, Hefe. יש כבר מצלמת אותנו זה שאני עושה טאטו. סטארט טאטו, בוא נעשה אי. Hey, relax, Jose. We're fine. Just doing what's necessary. You're taking it too far, Jose. No guns. Afraid I can't do that, Padron. This person might get the jump on us. איך אני בדיוק אקפוץ עליכם? It's just to annoy me, cat. It's not every day we have celebrities visiting, you know? I find your constant photography very annoying, dear. I really can't see what the problem is. You need to keep still, Mr. Delgado. I wouldn't want to stab you by accident. אני אוהב את הבדיחות האלה שלו. Fine, have it your way. But that tattoo better look exactly like me when you're done with your new BFF, Rico. I need you to calm down a bit, Jose. He's a stranger, Rico. I don't like his face. Put the gun away, I'm fine. No way, I'm letting my guard down around a stranger, Rico. Hey, Jose, I need you to leave us alone now. You're too wound up right now. You understand? All right, boss, all right. But I'll be back in a little while if I don't hear from you, Weon. Oh, fine. סוף סוף הוא הולך. Can I finish my work now? אשתו גם הלכה, מעולה. Do what you do best, man. You got it. טוב, אני יכול עכשיו להרוג אותו? אוקיי, אני חושב שכן, אני מבחוץ, אני יכול להרוג אותו עכשיו. טוב חברים, תאכלו לי בהצלחה. אוו, ישר באוזן, היה. ריקו דלגאדו has been eliminated. Nicely done. אוקיי, לקחתי משהו. אני יכול לקחת את זה. אני רוצה לנסות משהו, אם אני אקח את הגופה שלו ואני אחביא אותה איפשהו, אולי השומרים יחשבו שכאילו אין פה אף אחד. אני אשים את הגופה שלו נגיד איפשהו כאן. יופי, ונגיד, אוקיי, הדלת סגורה. אולי ככה שהשומרים יבואו, אז הם לא יראו אותו מת, ואז אולי יהיה לי יותר זמן לברוח. לא, מה אתה עושה? זרוק אותו. ובוא נצא מהחלון. יש פה את המנקה שמה. אוקיי, עכשיו היא הולכת, אני חושב שאני יכול לרדת בלי שהיא תעשה לי כל כך בעיות. יופי. זהו, עכשיו אני יכול לצאת בשקט. אף אחד לא יודע שום דבר.
רגע, הוא יכול לדעת בעצם. או שיט. אני צריך לצאת איכשהו מהמתחם, מבלי ש... שזה יהיה חשוד מדי. חוץ מהבן אדם שם בתוך הבקתה, אף אחד לא אמור פחות או יותר לדעת שאני זה... שאני זה אני, כאילו. מקווה שהוא לא יראה אותי. אוקיי, יצאתי בשקט. המצלמות קלטו אותי, אבל הם לא... עדיין אף אחד לא יודע שהרגתי מישהו. אף אחד לא... כאילו בינתיים אף אחד לא גילה את הגופה. כי שמתי אותה כאילו בתוך השירותים שם. עכשיו, כל מה שאני צריך לעשות, אני פשוט אלך לבר. ואני אחליף לבגדים הקודמים שלי, וככה אף אחד לא ידע שום דבר. תכלס אני יכול לרוץ עכשיו, לא אמור להיות בעיה. כל עוד לא גילו את הגופה שלו, אז בעצם אף אחד לא יכול לעשות לי שום דבר. או שיט, עכשיו הם מצאו את הגופה. רגע, רגע, עכשיו זה לא טוב. אני אנסה ללכת מכאן. בינתיים לאף אחד אין נקודה על הראש, זה מה שטוב. אני אבוא מהצד הזה, ואני אעשה סיבוב ואני אגיע לתוך, לתוך הבר. אבל אני חייב להחליף בגדים כמה שיותר מהר, כי הם יודעים שאם הבחורצ'יק הזה נרצח, אז מן הסתם שזה המקעקע שרצח אותו. אוקיי, פה אני אלך בשקט. אוקיי, נמשיך לרוץ. בינתיים אף אחד לא יודע שום דבר. אני אלך לבגדים הקודמים שלי שהם נמצאים מאחורי הבר. תודה רבה אח יקר. אמר לי שאני נראה טוב. זהו, עכשיו אני אלך לכאן כאילו מאחורה. ניקח את הבגדים הקודמים שלנו. ואף אחד לא אמור לדעת שום דבר. הכל איזי פיזי. אז זהו חברים, אני אסיים פה את הפרק. בפרק הבא אנחנו נתחיל לעשות את המשימה השנייה שלנו, שזה להרוג אחד מהאנשים הבאים שלנו. אז זהו חברים, סיימנו להיום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.